אז מי שלא מכיר אותי, קוראים לי רומן, אני מהנדס אווירונאוטיקה וחלל, תואר ראשון ושני, עובד כבר מספר לא קטן של שנים ברפאל, ובשנים האחרונות מתעסק בהדרכה ובעזרה בפרויקטי סיום בפקולטה לאווירונאוטיקה וחלל, בדגש על בקרה, סימולציות, ובשנים האחרונות גם חומרה, או כמה שקשור לאלקטרוניקה ובעיקר לפיקסוק שאני אדבר עליו היום. תודה, אני רוצה רק לפני שאני אגש לפרויקטים השונים ואיך השתמשנו בכלי הזה, אני אדבר קצת על המהפכה שקרתה בפקולטה. לאורך השנים, פרויקטי סיום, שזה פרויקטים של שנה, שנה האחרונה של לימודים אצל הסטודנטים, התנהלו כך שתחילת פרויקט וסוף פרויקט היו של שנה אחת, כלומר אני צריך לסיים טכן של כלי טייס, אם זה טיסן, רחפן, מסוק או כלי משוגע אחר שחליטו להמציא. אני צריך לסיים את כל התהליך הזה תוך שנה, ובגלל מגבלות, נקרא לזה ידע וזמן, במימוש אלגוריתמים השונים על החומרה, ובאינטגרציה החשמלית שנדרשת בשביל שהדברים האלה באמת יטוסו, הרבה פעמים הפרויקטים האלה היו נגמרים במצב של מצגת. בסדר, היה נעשה תכן, היו רואים כל שווה תכן, כל הפיתוח, היו בונים איזשהו מודל, עושים ניסויים במנת רוח, אבל בפועל הרבה פעמים הפרויקטים האלה לא היו טסים. מה שקרה בשנים האחרונות, והרבה תודות גם לפרופסור גיל יודלביץ', שהפרויקטים הפכו להיות מפרויקטים חד שנתיים. רב שנתיים, מה שמאפשר להגיע להרבה יותר מבחינת המוצר עצמו, הידע לא נאבד אחרי שנה, והשינוי שקרה בעולם האלקטרוניקה, אם זה כל מה שקשור לארדואינו וראספברי פאי וכמה זה מגיש היום, ובמיוחד מה שקרה עם הפיקסוק שמאפשר לנו לקחת קוד סימון ולממש אותו ישירות על החומרה, בנוסף לכך שכל האלקטרוניקה הדרושה לטיסה כבר נמצאת בתוך החומרה עצמה, זה גרם למהפך. בסדר, זה ממש מהפכה, זה מאפשר לנו היום להגיע למצב שהפרויקטים האלה טסים, הם לא רק על הנייר, זה מאפשר לכולם להתנסות בשלבי הפיתוח מתחילתם, מתהליך הטכן הראשוני עד להטסה, וזאת מהפכה, אי אפשר להגיד את זה אחרת. ובואו נראה לפחות על שלושה פרויקטים שאני מכיר טוב, אספר לכם קצת מה עשינו ומה נתקלנו, מקווה שתלמדו ותמרשו גם אצלכם, אז בואו נתקדם. אז אנחנו נדבר היום על שלושה פרויקטים, בסדר? הפרויקט הראשון, פרויקט דרונט של יאן איטוביץ', המנחה הוא יאן איטוביץ', אם תסתכלו פה יש פה רחפן אחד גדול, אבל בעצם הוא מורכב משלושה רחפנים קטנים. המשימה הייתה שברגע שהרחפן הגדול הזה מתפרק לשלושה, שניתן יהיה לשלוט בכל אחד מהרחפנים האלה בכל בקרה שהסטודנטים מושמים, ולבצע מסלול קסטום הנדרש בהתאם למשימה, כלומר בקרה שלמה של רחפן. הפרויקט השני, פרויקט קורנטו, בהנחיה של שלום שפון, פה יש לנו טיל רקטי, מנועג ארבע הגעים פה מאחורה. המטרה פה היא לשגר, לעשות מסלול נשלט מבוקר לגמרי עד סי הכובע, פחות או יותר, לפתוח מצנח ולהוריד את הפלטפורמה למטה. הפרויקט השלישי, פרויקט היולוס, גם בהנחיה של שלום שפון, פרויקט די מאתגר. זהו טיסן סילוני. יש פה מנוע סילון, המנוע שאתם רואים פה זה מנוע אמיתי, נקנה ומשולב בתוך הכלי. סטודנטים עושים גם את כל הטכן של הכלי, גם את הייצור וגם את האלגוריתמים. הכלי הזה אמור לטוס במהירויות די גבוהות עד חצי מח, המראה ונחיתה אוטונומיים, טיסה אוטונומית. בקיצור, פרויקט לא פשוט בכלל. ומהווה אתגר בקרתי יפה. אנחנו נראה איך בשלושת הפרויקטים האלה
השתמשו בכלי סימולינג לתכן, לסימולציות ולחומה עצמה, בסדר? לשים את קוד ההטסה סלש לבקרה על החומה. אז בואו נתחיל מהפרויקט הראשון, פרויקט דורנט. זה הכלי המשולב, בסדר? הכלי הגדול, של רופטו טאס. אם תסתכלו פה, אתם קצת לעלות. אוקיי. יש פה שלושה אופנים, בסדר? כרגע הכלי הזה עולה למעלה, יש פה פיקסוק באמצע, עולה למעלה עם איזשהו קוד של פיקס פה, נשלט ידנית משלט רדיו. המטרה היא שברגע שיש פרקות, ואלה הופכים להיות לשלושה רחפנים, יש לעשות בקרת רחפן מלאה, משלב של טכן ראשוני עד ההטסה, כלומר צריך לעשות כל הפיתוח המלא. אז מה קרה? הסטודנטים לקחו כל אחד מהשלושת הרחפנים האלה, בסדר? ככה נראה הרחפן שכבר התרסק כמה פעמים, אז בגלל זה הוא נראה כבר חצי שבוע, אבל זה הרחפן שעשינו עליו בטכן. לקחנו כל אחד מהמנועים שיש פה, מידלנו אותו באמצעות מתקן שנקנה בפקולטה שנקרא RC Benchmark, זה מאפשר לנו למדוד מומנטים, כוחות וזרמים שמייצר המנוע יחד עם הפרופ, ומאפשר לנו בעצם ליצור מודל פיזיקלי שתרומת המומנטים והקצבים בדינמיקה של הגוף, ומאפשר לנו לדמות כל הדבר הזה במודל פיזיקלי מלא בסימולינג של דינמיקת הגוף, ומזה נפיק סימולציית 6 דרגות מלאה של הכלי, ובא לעשות תכן ליניארי של הבקרים השונים שאנחנו רוצים בתוך הכלי. את הכל זה עדיין בעולם הסימולינג כרגיל. אז פה הסטודנטים נדרשו לסגור חוגי קצב, זווית, חוג מהירות בגובה, ויזט. בסדר, נעשה שימוש די אינטנסיבי בקונטרול טולבוקס, בעיקר בטיונר, בשביל לדאוג לגיים מרג'ן, פייז מרג'ן, זמני תגובה, הדחת הפרעות, כל הדברים שאנחנו רגילים לעשות בבקרה. כל החוגים האלה תוכננו בהתאם לדרישות, קיבלנו הגברים, ועברנו לשלב הבא. השלב הבא היה עכשיו לקחת את תכן ההגברים ואת הבקרה וליצור מערכת בסימולינג שאותה יהיה ניתן להעביר לפיקסוק בצורה הכי קלה שאפשר. אז מה שקרה פה, לקחנו את הבקרה שהייתה בעולם הרציף בשש דרגות, אמרנו אותם לבקרים בדידים, רשמנו אותם כפונקציות סימולינג, והשתמשנו בחבילת הפיקסוק סימולינג העדכנית ביותר, בשביל לבנות את הקוד שירוץ על הפיקסוק עצמו. זה כבר לא קוד שירוץ בסימולינג, אמנם משתמש בבלוקים של סימולינג, אבל הבלוקים עצמם הם בלוקים שמתורגמים לקוד C ועוברים לפיקסוק. נסתכל פה, יש לנו פה קישור לרדיו, קישור למנוע, אפשרות לרשום את המידע שאנחנו צריכים ל-SD card, טלמטריה, קיבול החיישנים, כל הדברים שאנחנו צריכים בשביל שהקוד בקרה והאלגוריתמים ירוצו בהתאם למה שאנחנו רוצים. מכל הדבר הזה בנינו בעצם את התוכנה והאלגוריתמים שצריכים לשבת על הכלי. תסתכלו פה, זה ממש ממשק עם הרדיו, קריאה מהחיישנים ועיבוד, הראות מהחיישנים, דרך אגב מהפיקסוק אנחנו מקבלים פתרון ניווט מלא, יש שם קלמן פילטר שרץ, משלב את כל החיישנים ונותן לנו פתרון ניווט. יש לנו את הבקרים שהחבר'ה תכננו, מהבקרים עוברים האותות למנויים, והכלי מגיב. בנוסף, בנינו מערכת הקלטה שמבוססת כבר על כך שלפיקסוק יש אפשרות לכתוב ל-SD, ויש לנו ממשק לטלמטר, משדר RF, זה מה שאנחנו יכולים לשדר, שני כיוונים, את המידע שאנחנו רוצים. וכמובן, הוספנו הרבה לוגיקות של סייפטי. אני יכול להגיד שמהניסיון שלנו אין דבר שהוא כנראה
יותר חשוב מהבלוק הזה. קראנו לא פעם אחת ולא פעמיים שהדבר הזה התנהג בצורה שונה לגמרי ממה שחשבנו, ואם לא היינו דואגים לבטיחות כמו שצריך, אנשים היו מגיעים לפציעות, לכן זה בלוק מאוד חשוב. עכשיו, ברגע שכל הדבר הזה ממומש, שימו לינק, כל מה שהיה צריך זה ללחוץ על כפתור, וכל הקוד הזה, כל הדברים האלה עברו מיידית לפיקסוק ורצים שם. אם אני חושב על מה היינו נדרשים בשביל להעביר את הקוד הזה ל-C או ל-Python ולהריץ אותו אחרי זה לפיקסוק, אין בכלל מה להשוות. מהירות העברת הקוד, היכולת שלנו לדבק את זה, אם זה על ידי הקלטות ואם זה באקסטרנל מוד, הם בהחלט מהפכה ונתנו לנו ואפשרו לנו לעבוד בצורה מאוד מהירה בסבבי פיתוח מאוד מהירים, מאוד פשוטים ובלי הכשרה ארוכה מאוד של אנשי הצוות בשפות תכנות אחרות וביכולות דיבאגינג מתקדמות. אוקיי, אז צרבנו את הדבר הזה ועברנו לשלב של ניסויים. אז לקחנו את הכלי ובהתחלה חיברנו אותו לאיזשהו שולחן, לימין, רק לראות שהדבר הזה מחזיק איכשהו ולא מתעופף לנו, כי ראינו בהתחלה שהוא, עם שם כל מיני התנהגויות מוזרות, לא רצינו שהוא יתקע לנו עוד פעם בקיר. ואז עברנו לניסוי טיסה, הלכנו למעבדת בקרה, בפקולטה לאווירונאוטיקה, והפעלנו את האלגוריתמים שצרבנו. וכמובן, לא עבד, ואנחנו מנסים להבין למה ולא מבינים, בסימולציה הכל עובד, כל התגובות מתכנסות כמו שצריך, וכל הטכן בסימולינג, וזה לא עובד על הפיקסוק, זה לא עובד באמיתי, ושברנו את הראש די הרבה זמן על העניין הזה, וכבר רשמתי את הפיקסוק ואת הסימולינק ואת ההמרה ומה לא, ובסוף את השטות. בסוף מה שהתברר, וזה חלק חשוב בבקרה, שצריך, כן, צריך פילטרים. ואם הלהבים שלך מכניסים רעשים מטורפים למדידות קצב שהם יהיו מודד, אז כן, זה בעיה. ואם לא תגלה מה הרעשים האלה ובאיזה תדר הם, ולא תסנן, אז כן, דברים לא יעבדו. אז גילינו את זה, שמנו מסנן. אגב, גם המסנן הזה, מתוך סימולינק, זה בלוק. אתם מבינים, לוקחים בלוק, שמים אותו בסימולינק, מגדירים מה הפרמטרים שלו. בלחיצת כפתור הוא עובר לפיקסוק, לא צריך לתכנן אותו יותר מדי, לא צריך לחשוב על איך לכתוב אותו בתוכנה, בלחיצת כפתור, הדבר הזה יושב ועובד לפיקסוק. מפה התקדמנו לניסויים נוספים. בהתחלה הניסויים שבהם האינטגרטורים מחובים, כדי שלא יקרה מצב שהאינטגרטורים ניתנים בגלל איזושהי שגיאה וזורקים אותנו לאחד הקירות או לתקרה, האופן הזה מגיב מאוד מהר, לכן אתם צריכים מאוד להיזהר. ברגע שנכנסנו אינטגרטורים, רומן, רק שים לב שבגלל הרעש של הרחפנים לא שומעים אותך בזמן שהסרטון רץ. אוקיי. אז מה שאמרתי שברגע שראינו שזה עובד במעבדה ויחסית יציב, עברנו לעבוד בכלוב הרחפנים, בפקולטה. זה כלוב שהפקולטה בנתה מנרשת גדולה, מחוסה מכל הכיוונים שבה אפשר להקטיס. ובדקנו את הכלי בתוך הרשת. ראינו שהדבר הזה טס לא רע, שכמה שלא שיגענו אותו, הוא עדיין שומר ביציבות.
בעצם זה היה המבחן הסופי מבחינתנו לראות שמה שתכננו עובד לפחות מבחינת מה שיכל לראות בעין, אבל מכיוון שיש לנו גם יכולת הקלטה, יכלנו לבוא ולבדוק האם מה שתכננו זה מה שפועל בפועל. זאת אומרת, שיכלנו לקחת את התכן בסימולינג שעשינו, ולהשפות גם בזמני תגובה וגם פקודה מול ביצוע בחוגי זווית, אם זה בפיץ' ואם זה ברול, פקודות מול ביצוע, ולראות האם התכן הוא מול הביצוע, זה או לא, או כמה הוא טוען. בסך הכל ראינו שהדבר הזה עובד לא רע בכלל. מה שתכננו זה מה שקרה. פשוט פה להגיד גם שכל הדבר הזה, משלב בניית המודל הפיזיקלי, כל הניסויים על המנוע וכל הפיתוח של המודל הפיזיקלי, עד לשלב ההטסה, שבו רואים את הדבר הזה טס בכלוב רחפנים, זה זמן של סמסטר. זה 3-4 חודשים והדבר הזה טס מהשלב הראשוני עד לשלב של טיסה, וזה מדהים. זה מדהים. ואני לא חושב שהיינו מצליחים להרים דבר כזה אם היינו עושים את זה בכלים שלנו קודם. אוקיי, אז בואו נתקדם לפרויקט הבא. אוקיי, אז בואו נדבר על פרויקט קורנט. פרויקט קורנט יש לנו טיול קטין. יש לנו מאחורה פה הגעים, 4 הגעים. יש לנו מנוע רקטי. יש לנו מצנח שצריך להיפתח בשיא הגובה. בסדר, ממש, אם אתם עשו את פחות או יותר מתוכנן של הפלטפורמה הזאת. החבר'ה בנו חוגי בקרה לגלגול, ספסוף ותאוצה בציר הנחים. חישבו את כל ההגברים כנ"ל, קוטול טולבוקס, בדרך כלל משתמשים בטיונו, כי קל לעבוד ככה עם הרבה נקודות עבודה, בלי לנסות לקייל פרמטר פרמטר. עשו גיין סקיידולינג, בנו סימולציית 6 דרגות, בדקו את הבקרה שלהם שם, ועברו לשלב שהיום בונים את כל השולחן הפרוס של האלקטרוניקה, את כל החיבורים ביחד. בעצם פה בפלטפורמה הזאת, להבדיל מהרחפן, יש לנו גם חיבורים ל-GPS, יש לנו גם חיבורים לסילונואיד ולממסר שפותח את המצנח. הממסר עצמו הוא ממסר PWM, זאת אומרת, הוא מאפשר שליטה מתוך הפיקסל, לא צריך רכיבים נוספים, טלמטריה, שנוכל לשדר ולראות את כל מה שקורה במהלך המעוף, עכשיו מדברים גם להוסיף מצלמה. ובעצם כל הדבר הזה, היום פורסים על שולחן, את כל האלטון, כברים שכל הדבר הזה עובד עם הקוד שמיוצר מתוך קוד הסימולינקי אוטומטי פיקסל. כאשר רואים פה את הצוות, היום הייתה תקופי. אתה ראה את זה עובד? ראה את זה לכולנו? אתה ראה את זה למצלמה? כן, זה אירוע. בסך הכל מתקדמים יפה. הפרויקט השלישי שנדבר עליו הוא איולוס. אז אמרנו טיסן סילוני. יש לנו פה מנוע סילון מטה. אנחנו יכולים לראות שהדרישות פה בפרויקט הזה הן לא קטנות, הדבר הזה טס מאוד מהר, מחים גבוהים, מראיות נחיתה ומה גם לקטנות, 30-40 מטר לשנייה, אוטונומית. פרויקט לא פשוט, מאוד מאתגר, אבל גם מאוד מעניין. אז קודם כל, חבר'ה התחילו מלבחון את המנוע, להבין מה הדק שלו, כמה... כן, ובעצם מידלו אותו כאשר למנוע עצמו יש ממשק PWM כלפי חוץ, כלומר אפשר להדליק ולכבות אותו ולשלוט בדחף שלו מפקודות PWM, בפיקסוק יש לנו פקודות PWM, אז בעצם יש לנו פה חיבור טבעי בין שני פלטפורמות. בנוסף, הרבה תכננו פה דגם, עשו ניסוי מנהרה. (מח)
בהתאם לניסוי קיבלו את הפולאות השונות, את הכוחות והמומנטים שנוצרים על הגוף, בנו מודל אווירודינמי ובנו סימולציה שש דרגות, ובנו סימולציה ליניארית לטובת תכן בקרה. קיצור, את כל תהליך תכן הבקרה הקלאסי עשו מתחילתו לעומק. חישבו את כל האתגרים שהם צריכים, כנ"ל גם פה השתמשנו בקונטרול טולבוקס, השתמשנו בעיקר בטיונר, בגלל מספר הגדול של נקודות עבודה בבדיקות שהיה צריך לעשות. עבד לא רק אחד. בעצם מהשלב הזה, ברגע שיש תכן בקרה ואיזשהם אלגוריתמי התסה שהם פחות או יותר סגורים, עברנו ועכשיו עובדים על פריסה של כל החומה השולחן, כל האלקטרוניקה צריכה להיות פרוסה, כאשר פה במקרה הזה מדברים על פיקסוק 4 ולא פיקסוק 2, כמו שראינו בפרויקטים הקודמים. יש פה כמה יתרונות לפיקסוק 4, הוא קצת יותר מהיר, האלקטרוניקה שלו לא יושבת רק על הרכיב של פיקסוק, על הקופסה הזאת, היא גם נפרסת, כלומר אפשר להתחבר לאלקטרוניקה גם מכל מיני מקומות, אפשר להעביר את זה בחוטים. בגדול, בפרויקטים האחרים לא ראינו שזה היה כל כך נחוץ, גם מבחינת המהירות, העבודה של פיקסוק, אם זה פיקסוק 2, ראינו שאף פעם לא הייתה לנו בעיה של real time, אף פעם לא הייתה לנו בעיה שזמן החישוב לא היה מספיק גבוה, אבל להבין מהפרויקטים האחרים, אנחנו יודעים שפה אנחנו צריכים חיישנים נוספים. אנחנו רואים פה שיש לנו פה חיבור למנוע, אנחנו רואים פה שיש לנו חיבור לפיתו, צריכים לדעת מה המהירות האווירית שלנו. החיישן הזה מתחבר בפלאגין מתוך הפיקסוק ומתוך הסימולינק, ניתן להגיע למידע הזה, למדידות האלה ולשלב אותם בבקרה. יש לנו כמובן GPS, סרברים, ובנוסף אנחנו שוקלים להכניס גם לידו, כל הדבר הזה, בשביל שנוכל לקבל את הטווחים לקרקע לצורך המראה וחיטה, אוטונומיים. עכשיו, אם אני מסתכל על כל החלקים השונים פה, הרוב כבר נתמך היום ברמת הטולבוקס, כלומר, אני יכול לקבל את כל המידע מהחיישנים ומהמנוע. כל מה שקשור ל-I2C כיום, עדיין בשלב הפיתוח אצל מסבוקס, אבל אני חייב לציין שכל בעיה וקושי ואתגר שעלו במהלך הפיתוח, הן ברמה של חוסרים והן ברמה של דרישות מטורפות שלנו, מקבלות אוזן קשבת גם בסיסטמטיקס וגם במסבוקס. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה די הדוק איתם, ובסך הכל, מגרסה לגרסה מקבלים שדרוגים ותיקוני באגים. אני יכול להגיד שאם אני משווה את הטולבוקס הזה היום, לעומת מה שהיה לפני שנתיים, ההבדל הוא משמעותי וגדול, ולכן הכיוון פה הוא מאוד חיובי, ואין לי ספק שהדבר הזה יהיה בכל הפרויקטים בפקולטה. אני כבר רואה שזה נכנס גם לפקולטות אחרות, ואם מסתכלים על המאמרים שמפורסמים היום, וכל מה שקשור לכאלה ניסויים על כלים ולא רק סימולציות, רואים יותר ויותר שימוש בפיקסוק בפלטפורמה, ויותר ויותר שימוש בסימולינק פיקסוק טולבוק בשביל להעביר את הקוד. מהניסיון שלנו, אין מה להשוות מה שיש היום, מה שהיה פעם. אני חושב שאני מדבר בשם כל מי שהשתמש בזה, שחבילה שכדאי לשקול להשתמש בה בכל פרויקט. שאלות? אז רומן, יש בפאנל של ה-Q&A, יש שם כמה שאלות כבר, אתה יכול להסתכל. אז תקריא את השאלה כדי לוודא שכולם יודעים, ואז אתה יכול לענות.
או שאם אתה רוצה... אוקיי, השאלה הראשונה פה. האם נעשה שימוש בקוד הקיים של אוטופיילוט, או נפתח קוד מנהל? אוקיי. אז ככה. הקוד הזה, הקימפול של הקוד מסימולינק לפיקסוק, הוא מתיישב על פלטפורמה, או על פלטפורמה תוכנה, בסדר? של PX4, לא של אוטופיילוט, של PX4. מה זה אומר? זה אומר שהבסיס של התוכנה הוא של PX4, למשל, הקלמן פילטר שרץ במערכת הוא של PX4, זה עוד איזשהו תהליך שרץ שם, הדיבור עם הדרייברים למיניהם הוא של PX4, זה שכבת תוכנה תחתונה, אבל כל מה שקשור לקוד הבקרה, לשליטה במנועים, כל הדברים האלה, זה לגמרי קוד של מי שמממש את הדברים האלה בסימולינק. אין שום דבר שקשור בבקרה, שניקח לא מ-PX4 ולא מ-AutoPilot, חוץ מאולי הרעיונות, הסתכלנו עליכם עם שום, ראינו אם כדאי לנו גם לממש ככה. אבל חוץ מזה, החומה היא לגמרי, החומה סליחה, התוכנה האלגוריתמית, היא לגמרי התוכנה האלגוריתמית של סימולינק. אוקיי, כמה זמן כל התהליך לקח? אז תלוי באיזה פרויקט. אז בעבוד של הרחפן, לקח לנו סמסטר, בסדר? גם כי הפלטפורמה הייתה יחסית מוכנה, בסדר, בסך הכל, היה לנו כבר רחפן כלשהו שרצינו לעבוד עליו, היינו צריכים למדל אותו, אבל לפחות לא היינו צריכים לעשות תכן מ-0 של כל הרחפן, כלומר, ממש את כל התצורה, זה כבר הגיע אלינו מוכן בתחילת הסמסטר. בקשר של הפרויקטים האחרים, הם לא הסתיימו, והיום הם עניין כל ענייני הקורונה, אז קצת קשה להתכנס למעבדות ולהמשיך את הפיתוח שם. גם הבקרה טיסה בפרויקטים האחרים קצת יותר מסובכת ולכן לוקח יותר זמן, אז אני אחלק את זה לשניים. כל מה שקשור לבקרה, פיתוח האלגוריתמים, זה לוקח סדר גודל של שנה, זה לא קשור עדיין לפיקסוק, ולקוד שמועבר לפיקסוק עצמו. בסדר, זה ברמת הסימולינג, תכן בקרה מלא. כל מה שקשור לאלקטרוניקה עצמה, שילוב של אלקטרוניקה, חיבור ובדיקה שזה עובד, זה ברמה של סמסטר. אוקיי, שאלה הבאה, is a toolbox support companion computers? אוקיי, בחבילות של הטולבוקס עצמם אין שום מזכור ל-companion computers, אבל מה שכן יש, יש ממשק סיריאלי, ואני מקווה שבגרסה הבאה גם ממשק I2C, לחומות חיצוניות. זאת אומרת שאין שום בעיה, כמו שאני מדבר היום מהפיקסוק עם טלמטריות, זה בשביל לשדר או לקלוט נתונים, זה חתיכת חומרה. אני יכול לדבר באותו סיריאל עם רסברי פאי, עם ביגלבון, עם אינטל נוק, מה שתרצו. כלומר, הממשק הוא קיים. אתה לא צריך בלוק מיוחד בסימולינג בשביל זה. ה-UART או הסיריאל קיים, רק צריך להשתמש בו, אז זה באמת לא בעיה. אוקיי, הלאה. האם נדרש לממש? רגע, אני אנסה להביא מה רשום פה קצת. אז זה נראה לי ככה, מה לגבי fail-safes בקוד, שקיימים בקוד PX4, למשל של ה-EKF או ה-GPS או החיישנים עצמם? אוקיי, אוקיי, הבנתי. אז ככה, בטולבוקס הזה יש חיבור לכל ההודעות של התוכנה שרצות בפרוטוקול תקשורת מתחת לפני שטח, בתוך הקוד שרץ, הקוד המלא. זאת אומרת שאם, מה אני אקרן, אם יש הודעה מהמגיד GPS עכשיו לתוכנה המנהלת, זאת אומרת, יש הודעה, הנה, הקורדינטים שלהם ככה וככה וככה, והדגלים שלהם ככה וככה וככה, וכל ההודעות של שכבת התקשורת התחתונה של התוכנה, שזה כל מיני מצבים לוגיים ותהליכים שונים אחרים שרצים במקביל לקוד הסימולינג שלנו. כל הדברים האלה הם נגישים
מהקוד סימוליטר, אתה יכול לבוא ולהאזין ולקבל את הנתונים מתוך ההודעות האלה ולמשוך אותם אליך. זאת אומרת שאם אני רוצה לדעת האם הקרמן פילטר נכשל, אני מושך את ההודעה של הקרמן פילטר, יש הודעה כמה כאלה, כמו שהן ממושות בפיקס 4, ואני יכול להאזין לה ולראות מתי אחד הדגלים עולה או יורד, ובהתאם לזה להבין מה קרה לקרמן. אני בגדול הייתי מעדיף בכלל שזה קוד נוסף שגם אנחנו נממש, ואני חושב שאנחנו נלך לשם בעתיד, כדי שהוא יהיה לגמרי ברור ונשלט על ידינו, אבל בכל מקרה כן, זה אפשרי, גם ברמת ה-GPS, גם ברמת הקרמן פילטר, גם ברמת הפייסף, הכל אפשר לראות, ואפשר גם לראות את זה בצורה די טובה אם מפעילים את ה-external mode. בסדר? אז ממש לראות את ההודעות רצות על הפיקסל ב-real time ולראות את זה בסימן. יאללה, הלאה, השאלה הבאה, האם יש אפשרות לממש תקשורת דרך מבריק בממשק UOT או שצריך לממש פרוטוקול לבד? אוקיי, זאת שאלה טובה. כיום, לא. כיום הממשק המבלינקי לא קיים דרך הסימולט, דרך החבילה הזאת. זה כן נקודה שעלינו מול מסבוקס, ובתקווה הם יכניסו את זה, אבל כיום לא. אתה מדבר סיריאלית מול מי שמאזין אותך בפרוטוקול רגיל, או שאתה ממש. אוקיי, השאלה הבאה, האם יש דרך לקבל טלמטר ולשדר פקודות בזמן אמת? איפה מגבלת קצב התקשורת? כמעט. אוקיי, אז כן, אפשר לשדר ולקבל. ניסינו את זה, זה עובד טוב. אוקיי, מבחינת מגבלות תקשורת, אם אני מסתכל על... זה משדר מקלט כזה, רגיל. מעובדים בבאודרי של 57-600. זה אומר שהמגבלה של מספר הנתונים שהוא שולח, זה חצי מזה דרך אגב, זה 57-600 חלקי 2, כי לחצי הוא משתמש בשביל בדיקות תקופה כל התקשורת, עוד שהכל דקים. אני לא ניסיתי משדר יותר מהיר, בסדר? יש משדרים שמשדרים בקצב יותר גבוה, אז אני לא יודע להגיד מניסיון שלי, האם קצב יותר גבוה יעבוד, אני מניח שכן, כי הפרוטוקול UART, הסיריאל, שקיים בין הפיקסל, למה שמתחבר עליו, הוא מהיר, כן? הוא הרבה יותר מהיר מ-57-6, זאת אומרת שהמגבלה היא מגבלת משדר מקלט, לא מגבלת פיקסל. הלאה, סביבת העבודה שלכם היא לינוקס או וינדוס? וינדוס. וזה בהחלט אחד היתרונות פה. אם היינו צריכים עכשיו ללמד קבוצות שלמות לינוקס ואיך להשתמש בזה ועם כל הבעיות שיש שם, לא היינו מציעים לזה, אנחנו עובדים לגמרי בווינדוס ומטה בסימונים. המחשבים הביתיים, נוחות מקסימלית. יאללה, יכולות... אני שואל בערך... יכולות העיבוד שלו, פחות חומרה. פחות... אני חושב רומן שרפי מתייחס לשאלה הקודמת שלו, שהייתה לגבי מגבלת קצב התקשורת דגימה, אז הוא רושם, הוא ממקד פה שהוא מתייחס בהיבט של מטלאב, מטלאב וסימולינק, ופחות המגבלות של החומרה, אם אני מבין נכון את השאלה. אוקיי, אוקיי. אז בואו נסתכל על הקוד סימולינק עצמו. הקוד סימולינק הזה יכול לרוץ, יכול לרוץ בגדול באיזה קצב שאתם רוצים. אבל צריך לזכור שהפירמוור של פיקסוק יכול לרוץ עד 400 הרץ. המדידות שאתם מקבלים היום מתוך הבלוק הזה של המדידות שנמצא שם, הוא מגיע ב-250 הרץ, אז אין כל כך טעם לרוץ מהר יותר מזה. עכשיו, אני יודע, לא, שום דבר לא נתקע. זאת אומרת שאני יכול לרוץ הכי מהר היום ב-250 הרץ, לא, נגיד אחת, אני יכול לרוץ יותר מהר ב-250 הרץ, אבל אין שום טעם, אז הכי מהר שכדאי לרוץ זה 250 הרץ, זאת אומרת שאני זורק מידע ל-SD card, בקצב של 250 הרץ, וכמות המידע שאני שולח לשם,
לכאורה גם לא מוגבלת, כן? מה שיהיה מוגבל זה שאם תנסו לשדר את המידע הזה, אחד לא לסיקר, זה היתר מטר, אם תנסו לשדר את המידע הזה בקצב יותר גבוה ממה שהוא מסוגל לשדר, אז זה פשוט ייתקע לכם בצד המפענח, כן? פשוט תקבלו ג'יבוש, זה לא יעבוד. לכן צריך לשים לב שכמות המידע שאתם שולחים, כן? שזה התדר, כפול, גודל, המשתנים שאתם שולחים, לא עובר את הסף של קצב השידור שלא יכול לעמוד. זה לא ייתקע, פשוט תוכלו לפענח. עוד שאלות? נראה שאלות. אז ניתן אולי עוד כמה, עד שאולי מישהו רוצה לשאול שאלות, אני כן, קודם כל רומן, המון המון תודה לך על המצגת ועל הוובינר. אנחנו, הסשן הזה הוקלט והוא יעלה לערוץ היוטיוב שלנו, הוא גם זמין בפייסבוק. אני גם מזמין את מי שרוצה להירשם, לעשות סאבסקרייב לזה מטלאב סיסטמטיקס, סיסטמטיקס מטלאב ביוטיוב, כנל ל... קבוצה בפייסבוק. אנחנו מעבירים למעשה כמעט כל יום בתקופה האחרונה כל מיני וובינרים בכל מיני נושאים, וובינרים קצרים, מה שנקרא ב-small bites כאלה, ואתם יכולים להיכנס לאתר של סיסטמטיקס, לאירועים של תחום technical computing, ותוכלו לראות את כל הרשימה של הוובינרים, ולהירשם למה שיכול להיות רלוונטי לכם. אז כמו שאמרתי, ההקלטה זה הוקלט ויעלה ליוטיוב, אתם מוזמנים אחר כך, נשלח לכם אם תרצו את הקישור גם. וזהו, אני רואה שלא נשאלו בינתיים עוד שאלות, אז שוב, המון תודה גם לרומן, גם לכל מי שהתחבר לצפות, ומקווה שנהיה בקשר. יאללה, תודה לכולם. ביי ביי, יום טוב. ביי.